אוקיי, עכשיו, טוב, תודה רבה. אדוני אלוהי אתה, ארומים חודש שמך, כי עשית פלא עצות מרחוק, אמון אומן, כי שמת מאיר לדעת, כי שמת מאיר לגעת, קריה בצורה למפלה, ארמון זרים מאיר, לעולם לא יבנה, על כן יכבדוך עמס, קריית גויים יריצים ירוחם, כי היית מעוז לדעת, מעוז לביון בצלוי, מקסה מזרם צל מהורב, כי רוח הרצים מזרם קיר, כי רוח הרצים כזרם קיר, כהורב בציון, שעון זרים תכניה, חורב בצלם, זמיר רצים ינא, ושר עיני צבאות, לכל העמים בהר הזה, משתי שמנים, משתי שמרים, שמנים מחוהים, שמרים מזקקים, בלע בהר הזה, בני עלות עולות על כל העמים, המסכה נשוכה על כל הגויים, מילה המוות לנצח, ומחר אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים, והרפד עמו יסיר מעל כל הארץ, כי אדוני דבר. ומה ביום ההוא, הנה היינו זה קווינו לוי והושיענו, זה אדוני קווינו לוי, נגיד ונשמחה ישוע עשו, כי תנוח ידנה בהר הזה, נדוש באור תקתו, קדוש מדבן במו מדמנה, כפרס ידיו בקרבו, כאשר יפרוס שחי לשחות, בשביל גבסו, עם הרבות ידיו, ובצד משגב המסכה, חסה השח השביל יגיע לארץ ערפה. ביום ההוא יושר שיר הזה בארץ יהודה, ירז לנו ישוע ישיר עמוד בהל, פתחו שערים ויבוא גוי צדיק, שומר אמונים יצא סמוך, תצור שלום שלום, כי בך בטוח, פתחו באדוני יד יד, כי ביצע אדוני צור עולמים, כי ישק ישבי מרום, קריה נשגבה, ישבלנו ישבילה, על ארץ יגיע ערפה, ארסנו רגע יניב המדלים, אורח צדיק נשארים, ישם אדם צדיק תפלס, אף אורך משפטך אדוני כבינוך, ושמך וזכרך ותחת נפש, ושיע ביתיך בלילה, אף רוחי בקרבי ישכורך, כי כאשר משפטך על הארץ, צדק למדו יש לדבר, יוהן רשע בעל מהצדק, בארץ נכוחות יבל, ובעל ירא גבות אדוני, אדוני דמה ידך, אדוני רמה ידך, בה יחזון, יחזו יבושו קנאתם, אף אש צורכת אוכלים, אדוני תשפוט שלום לנו, כי גם כל מעשינו באת לנו, אדוני אלוהינו, בעלנו אדונים זלסיך, לבד בך נזכיר שמך, מסים ויחיו, רפאים ויקומו, לכן פקדת ותשמידי, תאבד כל זכר עמו, יספת לגוי אדוני, יספת לגוי נכבדת, וחקת כל כתבי ארץ, עיני בצער בגדוך, צקון נחש מסורח למות, כמו הרע הקריב ללדת, תחיל תצעק לחלביה, כן היינו מפניך אדוני, הרינו אהלנו, כמו ילדנו רוח, ישועות בעל נשא ארץ, ובה יפלו שפי תבל, יחו משיך,
לבלסי יקמון, יקיצו רנו, שוכני יפה, כי תעלורות עליך, וארץ נבים תפיל, לך מי בוא בחדרך, וזכור תעשיך בידיך, אבי כמעט רגע יבוא זן, כי הנה אדוני יוצא מקומו, לפקוד עוון יושבי הארץ עליו, וגאלת הארץ את דמך, וגאלת הארץ את דמיה, ולא תחזה עוד הרגעה. ביום ההוא יפקוד אדוני, והרבו הקשה וגדולה והחזקה, עד לוויתן נחשך, ועד לוויתן נחשך לשון, ורג את תנינים אשר בים. ביום ההוא כרם המר ינולה, ביום ההוא כרם המר ינולה, אני אדוני נוצרה, נרגעים אשרקנה, ונפקוד עליה, לילה ויום אצורנה, חיימה אין לי, מידנני שמר שייד ממלחמה, אבשרה, אצתנה יחד, אוי הזה במזי, יעשה שלום לי, שלום יעשה לי, אבים ישרש יעקב יציץ ופרח ישראל, מלאו פני תבל תבון ובא. המה כמעט מכהו ייקחו, אם כהרג ורגב הורג, בשסה ושלחת ורבנה, הגה ברוחו הקשה ביום קדים, לכן בזאת יכפר עוון יעקב, וזה כל פרי הסיר התוסו, בשומו כל אבני מזבח, כאבני גיר מנופצות, ולא יקומו אשרים המנים, כי יאיר בצורה בדעת, נווה משולח ונזב כמדבר, שם יראה עגל ושם ירבץ וקילס יפיה, ביבוש כצורה תשברנה, נשים בעוד מירת אותה, כי לא המבינות הוא, על כן לא ירחמנו עשהו, ויצרו לא יהננו, ויצרו לא יהננו. והיה ביום ההוא יכבוד אדוני, משבולת הנהר עד נהר מצרים, ואתם תלכתו להד אחד בני ישראל. והיה ביום ההוא ותקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור, ונידחים בארץ מצרים, וישתחוו לאדוני בהר קודש בירושלים.